אני רוצה לתת לכם עוד דוגמה אחת לאינדוקציה. בואו נזכר מה זה אינדוקציה. אינדוקציה אמרנו זה כמו אבני דומינו. יש לנו אבני דומינו ממוספרות. 1, 2, 3, 4, 5, 6 וכולי. אין סוף אבני דומינו כנגד כל מספר טבעי. אנחנו רוצים להוכיח עליהן משהו. להוכיח על כל מספר טבעי משהו. והדרך באינדוקציה לעשות זאת היא זאת. כל אחת מאבני הדומינו האלה מצהירה הצהרה. אני מתחייבת ליפול, ליפול במובן שלנו זה שהטענה תהיה נכונה לגביי, אם הקודמת שלי תיפול. אוקיי? זה בעצם מה שאבני הדומינו האלה מחויבות. כן, אם אחת נופלת אז גם הבאה אחרת אחריה נופלת. ואז כל מה שצריך זה שאבן הדומינו הראשונה תיפול. ואז היא מפילה אחריה את כל אבני הדומינו האחרות. אוקיי? קצת קשה מהתיאור החצי פילוסופי הזה להבין מה מדובר, אז בואו ניקח דוגמה. דוגמה, ובואו ניקח דוגמה שכבר עשינו בדרך אחרת. אינדוקציה זה לא הדרך היחידה להוכיח דברים. בואו נזכר בסיפור ממציא השחמט. אם אתם זוכרים מה היה הסיפור, המלך כל כך התלהב מההמצאה, שהוא אמר לו, אני נותן לך איזה מתנה שתרצה, והוא אמר, אני רוצה משהו מאוד פשוט, אני רוצה גרגר חיטה אחת כנגד, אחד כנגד המשבצת הראשונה, גרגר חיטה, שני גרגרי חיטה כנגד המשבצת השנייה, ארבעה גרגרי חיטה כנגד המשבצת השלישית, וכולי, כל פעם פי שניים. אם אתם זוכרים, סופו של הסיפור שהמלך פרס, כנראה זה היה, לא עמד בזה, כי כנגד המשבצת ה-64 היה כל כך הרבה, שבכל ממלכתו ובכל העולם אין מספר כזה של גרעיני חיטה. אבל בואו נזכר אם ככה, מהו מספר גרגרי החיטה הכולל שהבחור הזה שממציא קיבל. כנגד המשבצת הראשונה הוא רצה 1. כנגד המשבצת השנייה, 2. כנגד המשבצת השלישית, 4. ואחר כך 8. ואחר כך 16. וכולי. טור גיאומטרי. גיאומטרי, כי כל פעם אני כופל ב-2. מה כנגד המשבצת האחרונה, מספר 64? ובכן, כל פעם אני כופל ב-2, זה נקרא חזקה. נכון? זה 2 בחזקת משהו. זה 2 בחזקת 1, זה 2 בריבוע, 2 בשלישית, 2 ברביעי. אז כנגד המשבצת ה-64, יש 64 משבצות בלוח השח, יש לו 2 בחזקת 64, נכון? לא נכון, למה? כי אני מתחיל מ-2 בחזקת 0. זה 2 בחזקת 0, זה 2 בחזקת 1. אז אם אני מתחיל מ-2 בחזקת 0, בין 0 ל-63 יש 64 מספרים. מ-0 עד 63 יש 64 מספרים. זה המספר. וכמה הוא קיבל? הוא קיבל את כולם, את כל מה שיש לי בכל המשבצות. ואם אתם זוכרים, רצינו, אני צריך מוחק, רצינו לסכם את הכל. אם אתם זוכרים מה היה הסכום של כל החזקות של 2 עד ל-63. בואו ננסה להזכיר לכם. 1 ועוד 2 זה 3, ו-1 ועוד 2 ועוד 4 זה 7, ו-1 ועוד 2 ועוד 4 ועוד 8 זה 15. 3, 7, 15, תסתכלו, זה בדיוק 1 פחות מזה, 1 פחות מזה, 1 פחות מזה. זאת אומרת, אם אני מסכם עד 8, זה 1 פחות מהחזקה הבאה. אוקיי? גם כאן זה יהיה 1 פחות מהחזקה הבאה. כלומר, מה זה יהיה? 2 בחזקת הבאה. זה ה-64, באמת 64, 1 פחות. זוהי הנוסחה. אתם יכולים לנחש אותה, ניחשנו אותה, הוכחנו אותה בפעם שעברה. אני רוצה להוכיח אותה שוב. אז בואו רק תגידו לי, מהי הנוסחה הכללית? זה ל-63.
מה? באופן כללי, אם אני לוקח 1 ועוד 2 ועוד 4 ועוד 8 וכולי, באופן כללי יש לי כאן חזקות של 2 עד ל-2 בחזקת n. מה אתם אומרים שזה יהיה? נכון, החזקה הבאה, החזקה הבאה זה 2 בחזקת n ועוד 1, פחות 1. זה הנוסחה שלנו. זוכרים גם את נוסחת הסכום? איך אני כותב את זה בזאת סכום? סכום של 2 בחזקת k, הנה ה-k הזה, k הולך מ, תגידו לי אתם תכף, עד ל-n, זה 2 בחזקת n ועוד 1, פחות 1. זוכרים נוסחת הסכום? סכום זה אומר לי אני עושה סם, סכום, סיגמה הזאת היוונית. ואני הולך על פני כל העברים, אלא רק תגידו לי, קי, מאין הוא מתחיל? זה מה? זה 2 בחזקת מה? 1 זה 2 בחזקת 0. אז קי הולך כאן מ-0. לקי הראשון, קי שהוא 0, אני מקבל כאן 2 בחזקת 0, שזה ה-1 הזה. אחר כך אני מקבל כאן לכל שאר הקיים, עד ל-N אני מקבל את כל החזקות של 2 עד זאת. זו הנוסחה שלי. איך שאתם, מה שאתם מעדיפים, את זה או את זה, אני אשתמש בזאת. אוקיי? זו הנוסחה, ואותה אני רוצה להוכיח. איך מוכיחים? ובכן, אני רוצה להוכיח באינדוקציה, אז מה שאני צריך לעשות זה להפיל את אבן הדומינו הראשונה, תכף נראה איזה מה היא, ואחר כך להראות שכל אבן דומינו מפילה את אבן הדומינו הבאה. כלומר, שלב א' זה בסיס האינדוקציה. אז מכיוון שאני צריך, אתם לא רואים עכשיו את הנוסחה, אנחנו עברנו לוח, אז אני אכתוב את הנוסחה, 2 בריבוע ועוד וכולי, עד 2 בחזקת n, זה הנוסחה שאני רוצה להוכיח באינדוקציה, זה הנוסחה שלי. אוקיי? מה זה בסיס האינדוקציה? בסיס האינדוקציה זה אבן הדומינו הראשונה, זה. זאת אומרת, אני רוצה להוכיח שאם אני עושה מ-2 בחזקת 0, שזה 1, ומסכם רק עד הנה, זאת אומרת, כאן אני לוקח ועוצר. לא מסכם יותר. עוצר כאן. ואני רוצה לדעת אם הנוסחה עכשיו נכונה. מה הנוסחה אומרת לי? אני עוצר כאן, מקבל רק 1, ואני צריך להוכיח ש1 שווה, אני לא יודע, אולי נכון, אולי לא נכון, האחד הזה שווה לאגף ימין. אגף ימין זה האיבר הבא, 2, זה 2 בחזקת 1, פחות 1. אוקיי? אני צריך להוכיח שהסכום עד למקום מסוים, זה עד הנה, שווה לאיבר הבא, פחות 1. 2 בחזקת 1, שזה 2, פחות 1. האם באמת 1 שווה 2 פחות 1? הנחת רווחה. כן. 1 שווה באמת 2 פחות 1. אני מסמן V גדול. ומה עשיתי עכשיו? הפלתי את אבן הדומינו הראשונה. נכון לאיבר הראשון, אם אני מסכם רק את האיבר הראשון, זה האיבר הבא פחות 1. אוקיי? ועכשיו, זה החלק הקל בדרך כלל, בסיס האינדוקציה. השלב המעניין זה הפלת אבני דומינו. מה הפירוש? זה נקרא צעד האינדוקציה. צעד האינדוקציה. צעד האינדוקציה פירושו שמ-N אני רוצה להוכיח את זה ל-N ועוד אחד. מה זה אומר? אני מניח, מניחים, שנכון ל-N. ואני רוצה להוכיח ל-N ועוד 1. אוקיי? Okay? מה זה נכון ל-N? אז בואו נכתוב עוד פעם, אני לא עצלן. 1 ועוד 2 ועוד 2 בריבוע וכולי עד 2 בחזקת N, זה ל-N. זה האיבר הבא פי 2 פחות 1. אני מניח שזה נכון. כי זה אבן הדומינו ה-N-ית. ועכשיו אני רוצה להוכיח ל-N ועוד 1. אוקיי? צריך להוכיח שאם אני לוקח 1 ועוד 2 ועוד 2 בריבוע ומסכם עד ל-2 בגובה n ועוד 1. עוד 1.
בואו רק שיהיה לנו ברור איפה אנחנו נמצאים, נכתוב גם את זה. אני לוקח עד הנה ועושה עוד אחת. עכשיו רק תגידו לי, זה לא כל כך פשוט. למי הוא צריך להיות שווה? לחזקה הבאה פחות אחד. מי החזקה הבאה? של זה. 2 חזקת n ועוד 1, העליתי בחזקה מסוימת, העבר הבא זה פי 2 יותר, כלומר 2 בחזקת n ועוד 2, פחות 1. אני לא יודע את זה, אני רוצה להוכיח את זה. עוד פעם, מהי הלוגיקה של האינדוקציה? אני מניח את זה לאבן דומינו מסוימת, אבן דומינו n, היא נופלת, לה נופלת פירושו נכונה. אני מניח שזה נכון, ומה? אני רוצה שהיא תפיל את אבן הדומינו n ועוד 1. מה זה תפיל? שזה גם כן נכון. זה צריך לגרור את זה. אני לא יודע. אם זה נכון, אני אהיה נורא מרוצה. אם כל אבן דומינו תפיל את אבן הדומינו הבאה, אני מאושר. אוקיי? בתנאי כמובן שאבן הדומינו הראשונה גם תיפול, אבל אותה בדקנו, היא נופלת. ואם נפילתה תגרום שכולם יפלו, מכיוון שכל אחד גורר את הבא, הוכחתי את זה לכל אבני הדומינו בעולם. כלומר, הוכחתי את הטענה לכל העינים. אוקיי, אז זה המצב. ידוע, סימן שאלה. ידוע ל-N, סימן שאלה ל-N ועוד אחד. אני רוצה להוכיח את זה. מזה אני רוצה להוכיח את זה. מתברר ש... הרבה פעמים הצד הזה הוא קל. זה כל החוכמה באינדוקציה. למה? בואו תסתכלו, זו דוגמה קלאסית. למה צד האינדוקציה הוא קל? כי אני רוצה להוכיח זהות ותסתכלו מה יש לי כאן. מה זה? זה בדיוק מה שיש לי כאן, שאתה, אותו אני יודע, את זה אני יודע לחשב. לפי ההנחה, ההנחה הזאת, זו הנחה, מניח שזה נכון ל-N, אני רוצה להוכיח ל-N ועוד אחד, לפי ההנחה, זה אני יודע מהו, כי זה הסכום עד N. אני רק הוספתי עוד דבר אחד. אז הדבר הזה, בואו נכתוב אותו, זה שווה, כל הכחול הזה שווה 2 בחזקת N ועוד 1 פחות 1. זה שווה לזה, לפי ההנחה. אז הכל זה ועוד 2 בחזקת n ועוד 1. כלומר, מה שאני מקבל כאן זה את הדבר הבא. 2 בחזקת n ועוד 1 ועוד 2 בחזקת n ועוד 1 פחות 1. נשום את זה עוד פעם. אין כאן הרבה חידוש מה שאני כותב עכשיו. זה ועוד זה פחות 1. עכשיו תגידו לי, מה זה שתי פעמים? כאן זה שתי פעמים, 2 בחזקת n ועוד 1. מה זה שתי פעמים, 2 בחזקת משהו? זה החזקה הבאה של 2. כן? אם כאן כתוב 2 בחזקת 101 ועוד 2 בחזקת 101, יחד זה 2 בחזקת 102, כי 2 בחזקת 102 זה לכפול את זה ב-2. כלומר, זה 2 בחזקת n ועוד 2, שני אלה, שני החברה אלה זה זה, פחות אחד. פחות אחד בא לי מהנוסחה הראשונה, מההנחה. האם זה מה שרציתי? בדיוק זה מה שרציתי. אוקיי? מה קרה? הוכחתי את הנוסחה הזאת בפשטות רבה מתוך זה שאני יודע מה הנוסחה הזאת. אוקיי? אז בואו נחזור שנייה. מהי החוכמה באינדוקציה? החוכמה באינדוקציה זה שהרבה פעמים הרבה יותר קל לעבור מ-N ל-N ועוד 1 מאשר להוכיח from scratch. From scratch זה מההתחלה. כן? כבר בניתם איזשהו מגדל. יש לכם רק עוד קומה אחת לבנות. אם יש לכם מגדל בנוי ל-100 קומות ואתם צריכים עוד קומה אחת, קומה 101, זה הרבה יותר פשוט בדרך כלל מאשר לבנות מגדל שלם של 101 קומות. אוקיי? ולכן הוכחה באינדוקציה היא הרבה פעמים יותר פשוטה מהוכחה ישירה, אף על פי שלזה הייתה לנו גם הוכחה ישירה אחרת. היא דרשה יותר חוכמה, אם אתם זוכרים, היה שם איזה טריק של כפל שני אגפים ב-2. כן? כאן ממש לא הייתי צריך לחשוב הרבה, חוץ מלהכיר את טריק הדומינו. ברגע שאני מכיר את טריק הדומינו, אני לא צריך כמעט לחשוב. אני מציב את זה, אני יודע את ההנחה, אני מציב את ההנחה בשלב הבא. מציב את הקומה 100 בקומה 101.